בוקר טוב לכולם, אנחנו נמצאים בהמשך זה ישרש, כביש 40 לכיוון בילו. צד ימין שלנו הירידה לכיוון 431 לראשון מערב, צד שמאל יש לנו שוטר שמסתווה במדים של פופאי, חלבן, אין לי מושג מה זה. כל דבר שהוא רואה, הוא הולך ומסמן לשוטר הזה. זה מה שקורה פה, למדינת ישראל. כן, אדוני השוטר.